בוקר טוב ושבוע טוב, מורה ורבותיי, קהל קדוש ונכבד, השם יש מרחב וחכם 120, חובות הלבות שער ביטחון ליום שלב שלנו ורגוע. היום אנחנו לומדים רבי ים נאורי היקר, מה אנחנו עושים, לא אנחנו, אלא מי שאין לו פרנסה. פתאום הוא קם בבוקר, הוא רוצה ללכת לאכול סושי, הוא רוצה ללכת לקנות מכונית, אין לו כסף אבל. הוא אומר, רבא, תתה. ים נאורי רעב, רוצה זה, לא ללחם, רוצה מרצדס. אומר רבנו, מה שנכון עוד מצד מי שבוטח על אלוהים פרנסתו, שכאשר קורה שפרנסתו מתממת לבוא, שיחשוב אז בליבו, רבי איש, אין לו פרנסה, מסכן, מה יעשה? איך עכשיו? אה? אז יפה, לא, מדבר פה שהוא עובד. אומרים שמה הסגולה הגדולה ביותר לפרנסה? צא לעבוד. קודם כל, אחר כך יהיה הסגולות. אז הוא הוציא ככה עכשיו בליבו. השם שהביא אותי לעולם הזה, רבי אמור היקר, בתקופה מסוימת ובשעה מסוימת, ולא הביא אותי לעולם, לא לפני ולא אחרי תקופה ושעה זו. הוא שמונע ממני את פרנסתי בעולם הזה בזמן מסוים וביום מסוים, מפני שהוא יתברך יודע את מה שהוא טוב עבורי. זאת אומרת, הוא אומר לך רבנו, הקדוש ברוך הוא אצלו, הכל עם זמנים, נכון רבי אלירן היקר? אתה יודע, בבית החולים שרשמו את השעת לידה שלך, 5:58, זה זמן שהקדוש ברוך הוא קבע, לא לפני ולא אחרי. הם יכולים לשים 12 ליטר של זירוז, זה לא יעזור כלום. מתי שהקדוש ברוך הוא קבע, זה יהיה הלידה. ויש זמן, זה המזל, זה הזמן המדויק, ששם המדע של הילד יורד. אז הוא אומר, השם שהביא אותי בזמן מסוים, בתקופה מסוימת לעולם, הוא גם יודע באיזה שנייה להביא את הפרנסה. הכל זה מדוקדק לפרטי פרטים אצל בורא עולם. וכן, כאשר פרנסתו באה בצמצום, לא יותר במזונו, לחם וגבינה. זה מה שיש לו לקנות, זהו. הוא רוצה אולי ככה, אתה יודע, איזה בורקס, הוא רוצה איזה שוקו בננה, איזה שוקו טוט, משהו לשתות. אין. ראו לו לחשוב, מה יחשוב? מה, ככה השם רוצה שאני יעביר את היום? זה הסחורה, רבי אלירן. ראו לו לחשוב כך, כשם שהשם הכין לי את מזוני בשדי מי, מי עדים לדתי, מה הוא הביא לה? הוא יודע בדיוק כמה שלוקים הוא צריך מאמא שלו. כפי צורקי ודם יחייתי יום יום, עד אשר החליף לי מזוני זה, מזוני טוב יותר. מהחלב של האמא, הוא עבר למטרנה, ואז הוא עבר לסימילק, ואז הוא עבר לסימיותם, לאט לאט הוא התקדם, אכל בשר, אכל דברים, ולא הזיק לי מאומה, מה שמזוני הראשון ברק בצמצום. מה שקרה שאמא שלי הביאה לי רק שתי שלוקים, זה לא הזיק לי, כי זה היה הדבר הנכון ביותר עבורי. גם כן לא יזיק לי מאומה מה שפרנסתי הנוכחית, שהוא מזמין לי עכשיו ברק בצמצום די צורקי. גם אם הדבר ימשך כך עד סוף ימי. וואו, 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 איזה אמונה, איזה ביטחון בהשם. אני יודע שהקדוש ברוך הוא, מה שהוא נותן לי, זה הכי טוב בשבילי והכי מדויק בשבילי. כמו בגיל שנה, כמו בגיל יומיים, שהוא ידע להביא לי את המינון הנכון, גם עכשיו זה טוב בשבילך. הגוף שלך עכשיו לא צריך יותר מזה. הנשמה שלך לא צריך יותר מזה. תאמין בזה שזה המנהיג שלך, הוא זה שקובע מה נכון ומה טוב בשבילך, וזה הכי טוב בשבילך בעולם. וכשהוא עומד בניסיון ובוטח בהשם, גם כשפרנסתו מתמהמהת לבוא, הוא לא אומר, טוב, יאללה, אין לי פרנסה בשפע, כשברוך הוא לא אוהב אותי. לא, הוא בוטח בהשם, הוא יקבל שכר על זה, כמו שאמר הבורא לאבותינו במדבר שהיו במצב כזה, ויצא העם, ולקטו דבר יום ביומו, למען אנסינו, הילך בתורתי אם לא. ועוד נאמר, הלוך וקראתה באוזני ירושלים למור, כה אמר אדוני, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחרי המדבר, בארץ לזורה. זה הביטחון בהשם, אדם שהוא לא לוקח שליטה על עצמו, אלא הוא נכנע לגזירותיו של השם יתברך. חמותך לא באה אליך עכשיו בטוב, תדע לך, זה השם קבע עכשיו. אשתך עכשיו באה אליך במצב רוח גרוע, ככה השם קבע, זה הכי טוב בשבילך בעולם. באת לרכב, יש פנצ'ר? הנה, עכשיו יש לי פנצ'ר, על הבוקר. פנצ'ר, כן? מה עושים? שולחים את משה, סתם. מתקשר לבורא עולם, בורא עולם, תודה רבה לך, אבא, על הפנצ'ר, זה הכי טוב בשבילי בעולם. אני לא מתלונן. למה?
תוריד את הראש לגזירת השם. לא יהיה לכם בורא עולם. השם נתן לך היום לאכול פת במלח, תאכל, תהנה, תברך ברכת המזון, תודה רבה לאבא, יש כאלה גם שאת זה לא יכולים לעשות. היו רוצים לאכול פת עם מלח, יש להם רק זונדה. אנחנו חייבים להודות לבורא עולם על הכל, והשם ייתן לך על זה שכר. לכתך אחריה במדבר, בארץ הזרועה, זה הזמן שלך, הטיימינג הכי טוב בעולם, להוכיח לבורא עולם שאתה אוהב אותו באמת, לא רק שטוב לך. גם כשקשה לך קצת, אתה אומר, תודה רבה. יהיה רצון שנזכה לשבוע טוב, שבוע של בשורות טובות, של נחת, הצלחה ושפע גדול, וכן, ירצה לומר אמן.